אז אנחנו ממש בסוף הסשן. חייב לומר שמבחינתי היה ממש ממש מוצלח. אני מרגיש שהצלחתי בלי הרבה מילים לכוון אתכם למקומות הנכונים ולגרום לכם להציף. נראה לי הוא רוצה להוציא מאיתנו טיפ עכשיו. מה? נראה לי שהוא מנסה להוציא מאיתנו טיפ. תורה? כמו שהמובילים באים אלייך, אומרים לך, חזרנו, עבדנו קשה, שחפנו ארגזים. עכשיו, הנה, למה הוא שם כוס של טיפים? הוא רוצה טיפ. לא מספיק משהו ששמים מורדול. אז ניפגש בשבוע הבא? כן, כן, כן. טוב, ביי. ואני אצא בלי להסתכל לו בעיניים שלא ירצה את הטיפ, לרדוף אחריי. די, נו. לא גוררים פה, נכון? כן גוררים. כן גוררים, אז בואי נזדרז. ביי, תודה. I wanna go.